שלום וברוכים הבאים. אנחנו שוב בתוכנית נקודת מפגש בחדרי ילדים. שלום רועי ושלום לדבי, שמיד אנחנו נציג אותה. כאן מירב נקר פוגל מדניה נקר חדרי ילדים. שמחה כמו תמיד להיות כאן איתכם ביחד בתוכנית מיוחדת היום יחד עם דבי שור אליאסי. היי. היי עוד הפעם. ואנחנו יכולים לדבר היום עם דבי על נושא של, דבי היא אדריכלית לבנייה ירוקה, ואנחנו יכולים היום לדבר על אקולוגיה ועל בית ירוק ועל בנייה ירוקה. אבל לפני כן אני רוצה לספר לכם איך אני מכירה את דבי. אז דבי ואני הכרנו, אנחנו משתתפות ביחד בתוכנית עסקית, בנבחרת עסקית, שבה אנחנו מקמות את העסק שלנו. נכון. כל אחת זה העסק שלה. יחד עם ירון מור, המדהימה, וכך אנחנו נפגשנו. דבי הביאה לנו ספר מדליק לילדים, אתם זוכרים שאנחנו מתחילים את כל פעם התוכנית שלנו עם ספר ילדים, היות ואנחנו עוסקים באקולוגיה, אז בחרנו ספר שנקרא אקו ולוגי, אקולוגי, של תמר אדר. אז זה הולך ככה. בבית קטן, אשר ליד הגן, גר לו אקו. הגריגורו הירוק. בכל בוקר היה אקו יוצא לטיול בגן. תמיד אהב לטייל בין העצים, או לנוח על ספסל בצל, לריח את הריח הנפלא של הפרחים, להתבונן בנמלים, הצועדים בשורה, להביט בדגים השוטים בבריכה, להקשיב לשירת הציפורים, ולנשום עמוק עמוק את האוויר הצח והבריא. אקו אהב מאוד את הגן היפה שלו. יום אחד, השכם בבוקר, יצא אקו מהבית. הלך לרגיל אל הגן שלו ושר לו שיר. אני הולך לי אל הגן, שם הנרקיס פורח, וכיף לי ושמח. אקו היה במצב רוח ממש נפלא. והנה, אך נכנס אקו לגן, נעלם לו השיר, ואיתו פרח גם מצב הרוח הטוב שלו. הוא נעצר, פקח עיניים, הסתכל סביב סביב, ואמר, אוי! ועוד הפעם, אוי! ולאחר עוד רגע, הוסיף, אוי ואבוי! אי אפשר היה להכיר את הגן היפה! אקו התרוצץ לו בשביל ובפינה. מישהו כתב כאן פרחים. מישהו שבר שם ענפים. אוי, את הדשא מישהו רמס. ואפילו את הספסל לכלך והרס. את תל הנמלים הציף במים. ולבריכת הדגים שפך צבע אדום. מי עשה כזה דבר היום? קרא אקו. וככה יוצא לו אקו. מוסף לו חבורה של כל מיני יצורים חמודים לחפש מי עשה את הדבר הנורא הזאת, הדבר הזה, הנוראי. לאורך הספר הם הולכים ומחפשים ומחפשים ומחפשים, ואלה ואלה ממשיכים הם לצעוד, מטפסים על הרים ויורדים לבקעות ועוברים בערים וחורפים בכפרים, וכל אחד שהם פוגשים שואלים אותו מיד, תגיד, אולי ראית במקרה את הבלוע הנורא? תגיד, אולי פגשת את לוגי הנפלא צרה שהורס את כל הגנים בעולם? כך הם שואלים את כולם וממשיכים לחפש אותו בכל העולם. ומחפשים ומחפשים ומחפשים. ועכשיו תגידו לי אתם, אמרו לי ילדים, את התשובות הנכונות אולי אתם יודעים? האם יש בכלל מפלץ כזה? ואיפה הוא נמצא? ואולי, מה אתם חושבים? אולי זאת המצאה? הגידו לי אתם, אמרו לי ילדים, את התשובות הנכונות, ודאי אתם יודעים. אז אם אתם יודעים ילדים והורים, את התשובה הנכונה, מי יצר את כל הדבר, את כל המפלט הנורא הזה, תכתבו לנו. תכתבו לנו בדף הפייסבוק שלנו, של דניה נקר, ואנחנו נשמח לשתף ולראות מי יצר את המפלט הנורא הזה. מה קרה שם? אז דבי,
בואי ספרי לנו, יש לך כזה מקצוע מרתק. נכון. מה את עושה? בואי ספרי לנו. אוקיי, אז אני אדריכלית. למדתי בפוליטכניקו במילאנו, באיטליה, כמו שאתם שומעים מהמבטא. כן. וכבר מהשנה הראשונה נחשפתי לתכנים המרתקים של הבנייה הירוקה, ובעצם כל המסלול של הלימודים שלי היה בכיוון של בנייה ירוקה. וגם אחר כך הייתה לי את ההזדמנות הנהדרת לעבוד בשני משרדים, משרדי אדריכלים, במילאנו ובברצלונה, שהתמחו בבנייה ירוקה. אז צברתי הרבה ידע וניסיון בנושא, וכשעליתי ארצה רציתי לקחת את כל זה ולהביא אותו לכאן וליישם את זה. אז... אז אני מבינה מה זה אדריכלות, אני מבינה מה זה אקולוגיה ומה זה ירוק. מה זה אדריכלות ירוקה? מה בעצם, מה הערך המוסף לקחת אדריכלית שהיא אדריכלית ירוקה? אוקיי, אז אני אסביר לך. אז בנייה ירוקה היא בנייה ידידותית לאדם ולסביבה. בניין ירוק הוא בניין שעושה שימוש מצומצם בגז, סולר וחשמל לחימום וקירור, שהם הולכים ועוזלים, ועושה שימוש מרבי של מה שיש לנו טבעי וזמין וחינמי בטבע, כמו שמש ורוח. בנוסף, החומרים שמשתמשים בבניין ירוק הם חומרים שהם לא רעילים, הם לא יכולים לפגוע בבריאות של הבן אדם, וגם בתהליך הייצור שלהם הם לא פוגעים בסביבה. אוקיי. אז מכאן נובע שהערך מוסף מלקחת אדריכלית ירוקה, או אדריכל ירוק, יש גם כאלה, הוא בעצם לקבל בניין שהוא יהיה יפה, אסתטי, מעוצב, אבל גם בריא וחסכוני מבחינה כלכלית. אוקיי. ובעצם, איך אנחנו יכולים לקחת את העקרונות של הבנייה הירוקה לחדר הילדים? הרי אנחנו עוסקים בחדרי ילדים. נכון. אז את העקרונות האלה אפשר לקחת לכל מקום. אז מה שחשוב להבין, שבבסיס יש לנו שני דברים חשובים. כיוונים ובידוד. אז בואו נתחיל עם הכיוונים. אוקיי. אז אם אנחנו צריכים לבחור איזה חדר בבית להקדיש לחדר ילדים, אז פוסלים מיד את החדרים המערביים. ולמה? כי מהחזית המערבית, השמש בקיץ היא מאוד חזקה. הקרינה היא בעוצמה הכי גבוהה, והשמש היא נמוכה, הזווית היא נמוכה, אז היא חודרת ישר לתוך החדר והופכת את החדרים המערביים לחמים מאוד. אז מה שאני ממליצה זה למקם חדרי ילדים בחזית הדרומית. ולמה? כי בחזית הדרומית הקרינה היא מאוד חמה בחורף ולא בקיץ. ואז אם אנחנו נקפיד להרים תריסים בבוקר מוקדם, אנחנו נוכל להכניס הרבה שמש, לחמם את החדרים האלה בצורה טבעית, וזה גם יותר נעים לילדים שמשחקים שם, ואם הבית בנוי כמו שצריך עם הרבה בידוד, אז החום הזה ישמר להרבה שעות, ונדליק את החימום המלאכותי יותר מאוחר. והטיפ הזה הוא מאוד חשוב לכל החדרים בבית. אז אם יש חדרים עם חלונות שפונים דרומה, להרים תריסים בבוקר בחורף, ולהקפיד להוריד אותם כשמחשיך, כדי לשמור את החום בפנים ושלא יברח לנו החוצה. בנוסף, אם יש לנו אופציה לחדר ילדים עם שני חלונות, אז זה הכי טוב. כי ככה אנחנו יכולים לנצל את העברור הטבעי בקיץ, אחרי הצהריים, ולקרר את החדר בצורה טבעית. אוקיי. אז בעצם שחדרי ילדים, יש בהם הרבה סוגים של עצים. גם ברהיטים עצמם יש עצים, לפעמים גם על הרצפה יש נכון. וכל מיני... איזה סוגי עצים את ממליצה להשתמש בחדרי ילדים ובכלל בבית? אוקיי, אז הנושא עניין אותי מאוד, אז אני פניתי למומחה בנושא של סוגי עצים לרהיטים, והוא אמר לי דברים כל כך מעניינים שעשיתי עם זה סרטון. וואו, אז אני אשמח להתקל, בטח. אז אנחנו רוצים לראות את הסרטון שדבי הכינה לנו עם המומחה לנושאי עצים. שלום לכולם, ברוכים הבאים לוידאו שלי, כאן דבי שור אליאסי, מדבי שור אליאסי, אדריכלות, בנייה ירוקה ועיצוב פנים. היום אני מתארחת בתצוגה של דליה נקר. שלום. שלום, מה נשמע? הוא מעצב ובונה חדרי ילדים, ואני רוצה לנצל את ההזדמנות הזאת כדי לשאול אותו כמה שאלות. אז האם אתה יכול להסביר לנו קצת איזה חומרים נמצאים בשוק? בתחום של חדרי ילדים. כן. אז בעצם בתחום חדרי ילדים יש שלושה סוגי עצים עיקריים. אחד זה האורן, הוא עץ מלא,
הוא עץ, תכף אנחנו נדבר על התכונות שלו, העץ השני זה הלבנה, והעץ השלישי זה סיבית. יש לך דוגמאות? כן, הבאנו דוגמאות. סיבית, אורן וסנדוויץ' לבנה. במה לא כדאי להכניס לחדרי ילדים, וממש לא כדאי, זה הסיבית. תראו מה אני עושה, אני זורק אותו. לא משתמשים בו יותר. הסיבית יורד לגמרי. למה? כי הוא, זה בעצם לא עץ, זה כל מיני שבבים של עץ. גם אם תשתמשו בזה בארון, המדף יקבל בטן, הוא עקום. לא מספיק חזק. לא, וגם לא, הוא ממש לא בריאותי, הוא לא, לא כדאי להכניס אותו בכלל לחדרי ילדים. בגלל הדבקים. בגלל הדבקים, וכן, הוא לא מומלץ. שני החומרים הנוספים שנמצאים, נתחיל עם מה שנפוץ, זה העץ אורן. העץ אורן שנחשב לעץ מלא, הוא טוב באופן כללי, יש לו חסרונות. חסרונות, רוצו שתדעו, הוא עץ רך, אמנם הוא עץ מלא, אבל הוא עץ רך. זאת אומרת שאם פוגעים בו, יקבל אירוס סימן, והוא די בעייתי. עוד דבר נוסף שיש עם עץ אורן, זה הנושא של צבע. אם אנחנו צובעים את העץ אורן, יש לו פתאום תכונה מאוד מוזרה. הוא סופג אליו, הוא כאילו שותה את הצבע. זאת אומרת שהצבע שקיבלתם בהתחלה, החיסרון שלו שהוא לא יישאר לאורך הזמן. אז אנחנו רואים את העיניים של העץ ואת ה... נכון, יש לו אורן גם עיניים, את תראי את העיניים. וזה דבר נוסף מעניין, את יודעת שככל שהוא נחשף יותר לאור, ככה תהליך מואץ. זאת אומרת, אם החדר שלכם הוא מואר... ורצו שיהיה מואר. הצבע יספג בעץ אורן, ולכן אני פחות ממליץ על העץ אורן. ואז אני מנחשת שאתה משתמש באחרון אחרון חביב. נכון, זה הלבנה. הוא מגיע מפינלנד, זה חומר שמשתמשים בו הרבה באירופה. הוא נחשב לעץ מאוד חזק, כי הוא חזק, זאת אומרת, איך בודקים עץ אם הוא חזק? לפי המשקל הסגולי. המשקל הסגולי שלו הוא מאוד גבוה. זה אומר שאם אנחנו נחכך בורן ונבריג אותו ונוציא אותו ונבריג ונוציא, הוא ימשיך לשמר שהעץ ימשיך להיות חזק ולא, הבורג לא יסתובב על רגע. שזה אומר שהאורך החיים שלו הוא יותר ארוך. נכון. וזה עושה אותו גם לחומר ירוק בעצם. כן, הוא, אפשר להגיד, הוא חומר ירוק משום שבעצם אותו ראית הוא יישאר לאורך הזמן ולא יגיע בצורה זו אחרת למדורה של ל"ג בעומר. נכון. ומה עם הצבעים שאתם משתמשים? לגבי זה, היתרון של העץ הזה הנוסף זה שאין לו את העיניים שיש בעץ אורן, והוא גם לא סופג את הצבע. עכשיו, לגבי נושא הצבעים. נושא של הצבעים, אנחנו משתמשים בצבעים אקריליים. אקרילי משמעו שהוא על בסיס מים. הוא לא על בסיס של טינר ולא על בסיס של צבעים אפוקסיים, של צבעים רעילים. והם לא מתאימים לחדרי ילדים. זאת אומרת שזה גם טוב גם למי שעובד בזה וגם לילדים שחיים בסביבה הזאת. נכון. בשלב של העבודה כמובן, בכל עבודה יש אבק ואנחנו משתמשים באמצעים של מסכות, אבל בחדרי ילדים עדיף שהצבעים יהיו צבעים על בסיס מים. אם ילד היה רעב או נגס אפילו קצת, ולפעמים עושים את זה, רצוי שזה יהיו צבעים ללא עופרת. והצבעים האקריליים הם ללא עופרת. אז תודה רבה. זה היה מאוד מעניין, ואני מזמינה אתכם להירשם לסדרה המלאה של הטיפים של דני, הכתובת של האתר מופיע פה למטה, ואם אתם עוד לא רשומים לסדרה המלאה של הטיפים שלי על נושא של בנייה ירוקה, אז אני מזמינה אתכם גם להירשם. אז תודה רבה שצפיתם בנו, ונתראה בסרטונים הבאים. ביי ביי! ביי! איזה מומחה, דבי! נכון! אז מי שלא זיהה, כולם זיהו. דבי, אני רוצה להתייחס לכמה נושאים עכשיו ספציפיים בתוך חדר הילדים. בשמחה. עוד מתחלנו לדבר על העץ, בואו נמשיך רגע עם העץ ונדבר רגע על הרצפה. יש המון סוגי רצפות, אפשר לעשות רצפה מקרמיקה, משייש, מעץ פרקט, שטיח מקיר לקיר. מה נכון לדעתך? אם אנחנו רוצים לעשות חדר שהוא נכון לבחינת בנייה ירוקה. אוקיי. אז אני ממליצה על רצפה של פרקט למינציה, שהוא חומר סינתטי, אפשר לנקות אותו בקלות. הוא נותן תחושה חמימה כזאת, וזה נעים לילדים שמשחקים על הרצפה. ואם רוצים על חומר טבעי, יש פרקט במבוק, שהוא טבעי, הוא עמיד,
הוא מאוד חי טוב עם מים, אז אפשר לנקות אותו טוב, והוא שומר על היערות, לא צריך להרוס יערות כדי לקבל את הפרקט הזה. אז זה מאוד חשוב. אני לא ממליצה על שטיח מקיר לקיר, כי זה נוראי מבחינת הניקיון. הוא סופג אבק, אם יש ילדים שהם אסמטיים, או מי שהם בעיות נשימה, אלרגיה, זה לא מומלץ בכלל. ועריכים, קרמיקה שיש, הם מאוד קרים, וילדים אוהבים להיות על הרצפה, אז הייתי פוסלת אותם. אז זאת אומרת, עץ וספציפית במבוק. במבוק או למינציה. או למינציה. כן. Okay. וזה גם מאוד טוב, כי אם אנחנו מדברים על שיפוץ של בית קיים, אז מרכיבים אותו ומניחים אותו על הרצפה קיימת. לא אבל צריך... דקה, דבי, כן. שימו לב שבעצם אנחנו מדברים על חלק מהמצבים על בתים שהם חדשים לגמרי, ואז הכל פתוח, כל האפשרות פתוחות לפנינו, ויש מצבים שבהם אנחנו רוצים לשדרג בית קיים כך שיהיה יותר אקולוגי. נכון. אז יש לנו טיפים גם אם אנחנו מתחילים הכל חדש ובעצם הכל פתוח, או אם אנחנו רוצים לשדרג ולהיטיב בית נכון, קיים. נכון, בדיוק, כן. רצית להגיד על זה עוד משהו בנושא של ה... אפשר להדביק את זה, את אומרת. נכון, כן. אוקיי. זה לא בדיוק הדבקה, זה פשוט מרכיבים את זה מעל רצפה קיימת. אז תוך 3 שעות עבודה, הרצפה מוכנה. אוקיי. הנושא הבא שקצת התייחסת אליו קודם ככה, על צי המזלג, אבל אם תוכל טיפה יותר לפרט, כן. זה הנושא של חימום וקירור. כן. אנחנו נמצאים בארץ שבאמת מאוד חמה מצד אחד, ודי קרה במיוחד בימים אלו. אז איך אנחנו יכולים מבחינת תנאים... אקולוגיים ללא חימום או איזה סוג של חימום, בכלל התייחסות לחום וקור בחדר הילדים ובבית בכלל. כן, אז ככה. אז קודם כל, כלל אצבע, אם אפשר להפריד בין מערכת חימום וקירור. ולמה? אם אנחנו משתמשים במזגנים כדי לחמם, אז החום של המזגן הוא חום שמייבש את האוויר. אז זה חום שהוא לא נוח, במיוחד לילדים. והמזגן הוא נמצא בחדר העליון של החדר. והאוויר חם שהוא פולט, הוא נשאר למעלה, כי האוויר חם הוא יותר קל מהאוויר קר, אז הוא, יש לו נטייה לעלות למעלה. ואנחנו רוצים אותו למטה, לידינו. אז זה כבר משהו שזה לא כל כך מסתדר. אז אני מנסה להפריד את השני המערכות. אם אנחנו מדברים בתכנון של בית חדש או בשיפוץ טוטלי, אז אני ממליצה על חימום תת-רצפתי על מים. מכמה סיבות. אז קודם כל, הרצפה חמימה ומאוד נעים ללכת יחפים, לשחק על הרצפה. זו סיבה ראשונה. סיבה שנייה, החום עולה למעלה בצורה אחידה. אז כל החדר מתחמם בצורה אחידה, ואין אזורים של החדר יותר קרים ויותר חמים. כשעושים דבר חימום תת-רצפתי, זה לכל הבית, נכון? זה לא עושים את זה רק לחדר אחד. לכל הבית, לכל כן. הבית. עושים את זה לכל הבית. וגם מבחינה עיצובית הוא מצוין, כי זה לא תופס לנו מקום על הקיר. כאילו רדיאטור, הוא מגביל אותנו אחר כך בעיצוב. ובמקרה כזה, אז... זה גם אסתטי. בדיוק, כן. ועוד משהו, הטמפרטורה של המים, של החימום התת-רצפתי, היא יותר נמוכה של הטמפרטורה של המים של הרדיאטורים, במידה ויש לנו חימומים רדיאטורים. ולכן יש לנו גם חיסכון כלכלי בהפעלה של של החימום. אם אנחנו מדברים על קירור עכשיו, בוא נעבור לקיץ, אז במקביל למזגן, אני ממליצה לתכנן בכל חדר של הבית, לא רק בחדר ילדים, מעברר תקרה. מעברר תקרה הוא משהו מאוד חכם, כי אפשר להשתמש בו גם בחורף וגם בקיץ, ידעת? מעברר תקרה גם בחורף? כן. הנה, בחורף גם, מעברר תקרה? כן. יש לו, אם תסתכלי, אם יש לך מעברר תקרה, יש כפתור הפעלה עונתית. אז אפשר להפוך לו את הכיוון של הסיבוב, ובחורף מה הוא עושה? הוא מזרים לנו את האוויר מלמעלה ללמטה. אז על האוויר החם שעלה, כמו שאמרנו... הוא מחלק את האוויר במקרה הזה? הוא מוריד אותו למטה. הוא מוריד אותו למטה. אז האוויר החם שעלה, הוא מחזיר אותו למטה פה שאנחנו נמצאים. ובקיץ, בכיוון ההפוך, הוא מזרים אוויר בכל החדר, ומרמה את הגוף. הגוף מרגיש תמיד קצת יותר קר ממה שזה באמת. אז אנחנו יכולים להדליק ולהפעיל את המזגן קצת יותר באיחור, ואז להרוויח קצת בזה. משהו שלא אמרתי לך, אם אין לנו את האפשרות לחימום תת-רצפתי, כי אנחנו עושים רק שיפוץ נקודתי, או אנחנו רוצים רק לשפר את החימום רק בחדר הספציפי של הילד, אז אני ממליצה על רדיאטורים ומקרנים חשמליים. כל מה שצריך זה שקע בתוך הקיר. היום יש גם כאלה מעוצבים ממש לא רע, ומפזרים חום נעים, כמו החום של הרדיאטורים על מים, וזה פתרון בהחלט מאוד נחמד ושימושי. אוקיי. אני רוצה לשאול אותך על עוד נושא של תאורה. כן. יש, אני יודעת, אור שהוא יותר לבן, אור שהוא יותר צהוב, יש
או שהוא מחמם, מה ההמלצות שלך בקטע של מלמעלה, okay. מהצדדים? אוקיי, okay, אז אני רוצה קודם כל להתייחס לסוגים של, של הנורות שונות. אז היום יש בשוק את הנורות החסכוניות, ה-CFL, שהן בעצם חסכוניות מבחינת, כאילו הן צורבות הרבה פחות חשמל, באורך, והן חיים הרבה יותר זמן עד שהן מתקלקלים. ובעצם זה מה שאנחנו מוצאים בכל חנות חשמל עכשיו. לאחרונה יצאו כל מיני מחקרים שהנורות האלה הן לא כל כך בריאותיות כמו שזה נראה. והסיבה היא שהן מכילות כמות קטנה של כספית, שבמידה והנורה נשברת, הוא ממש מסוכן, הוא יכול לפגוע באור שמי שמנקה, וזה גם מזהם. רעיל. כן, ובנוסף, יש גם מחקרים שאומרים שהם פוגעים בראייה, אז שלא צריכים לשבת ממש בקרבה של הנורות האלה, אז הן לא טובעות, נגיד, לקריאה או למנורת שולחן. אז הפתרון הוא נורות לד. לד. עכשיו, הלדים עד עכשיו הם היו יותר נפוצים במקום מנורות הלוגניות בהנמחות תקרה, בגבס, אבל עכשיו יצאו גם נורות עם הברגה, שהיא בדיוק מתאימה למנורות של החסכוניות או של הליבון לשעבר. אז זה מגיע גם לארץ, ואפשר גם לקנות את זה, ואני מזמינה. זה מגיע או שזה כבר בארץ? זה כבר, יש כבר כמה מקומות שאפשר לקנות את זה, כן. מה הצבע של התורה הזאת? יש כל... אפשר בכל מיני גדול. זה לא משנה, מבחינה בריאותית, לא משנה אם זה לבן או... לא, זה לא משנה. לא משנה. ולא מכיל, הם אומרים שזה לא מכיל שום חומרים אלרגנים ושום דברים, לא דברים מסוכנים. הם קצת יקרים, אבל החיים שלהם הם כל כך ארוך, שאת כבר... בדיוק. והם גם צורבים ממש מעט מעט מאוד חשמל, אז זה שווה, כי עם הזמן זה מחזיר את ההשקעה. אוקיי. אנחנו נמצאים עכשיו בחורף, ככה פתאום צלח עלינו בימים האחרונים החורף במלואו. שאני אוהבת. כן, גם אני מאוד אוהבת. אני במיוחד אוהבת את הגיוון. כן. זה יש מוגר וגם, נורא כיף. אז בעצם מה אתה נמצא לנו, יש לך טיפים מיוחדים לימים אלו בשבילנו? המלצות לחורף? כן. אז יש המלצות במיוחד ברגע שאת נמצאת בדירה או בבית שהוא כבר קיים וקר שם. אז, כמו אתם בבית למשל, מה אנחנו עושים? אז את יכולה לבודד ולאטום את החלונות הקיימים. ויש גם סרטון על זה, אם תרצי לראות אותו. בטח. אז אני מזמינה אותך. אוקיי. אז אנחנו יכולים לראות סרטון שזה בהכינה לנו. בנושא של איך אוטמים חדרים שהם כבר קיימים, בתים שהם כבר, אנחנו רוצים לשדרג אותם, כדי שיתאימו יותר לחורף, שיהיו פחות קר בבית. בואו נראה. שלום לכולם, כאן דבי, מדבי שורר יאסי, אדריכלות, בנייה ירוקה ועיצוב פנים. ברוכים הבאים לסרטון שלי. היום אני הולכת לתת לכם את הטיפ הרביעי שלי לחורף. ואני רוצה לתת לכם טיפ שיעזור לכם להרגיש הרבה יותר חם בבית ולצמצם את ההוצאות עבור החימום. אז נכון שהרבה פעמים אנחנו יושבים ליד החלון ואנחנו מרגישים שם שקר לנו. ולפעמים אנחנו אפילו מרגישים קצת רוח, אם יש רוח בחוץ, הווילונות שבפנים אפילו זזות. והסיבה לכך יכולה להיות כפולה, או החלון לא אטום מספיק, או הבעיה היא נמצאת בארגז התריס. אז הפתרון הוא מאוד זול. אתם תלכו להום סנטר או לאייס ותקנו את המוצר הזה. זה מדובר, אני אראה לכם, בסלוטיפ מיוחד, שמצד אחד יש לו את הדבק, ומצד השני יש לו מין ספוג כזה. ואם אנחנו מדביקים את זה על הפרופיל של החלון, במידה ומדובר בחלון עם פתיחת ציר או בתוך ארגז התריס, אז אנחנו נוכל לאטום ולבודד את זה היטב ולפתור את הבעיה. אז אני רוצה להראות לכם כמה זה פשוט ומהיר, ואחר כך אני מבטיחה לכם אתם תרגישו הרבה יותר חם. אם אהבתם את הסרטון,
אני מזמינה אתכם להעביר אותו הלאה לחברים שלכם, שגם יוכלו להפיק תועלת ממנו. ואם אתם עוד לא רשומים לסדרה המלאה של הטיפים שלי, למדריך לבית יותר בריא וחסכוני, אז ייכנסו עכשיו לאתר שלי ותירשמו לגמרי בחינם. אז תודה רבה שצפיתם בי, ושיהיה לכם המשך חורף חם. ביי ביי! השכלנו. מקווה. כן. ראיתי שם בסרטון שלך חלונות. נכון. יש לך עוד טיפים בשביל נושא של חלונות? חלונות זה נושא מאוד אקוטי. יש טיפ, חבל על הזמן. נו יאללה, לכי. אוקיי, אז אם אתם הולכים להחליף את החלונות שלכם, או לתכנן חלונות חדשים בבית חדש, אז מאוד חשוב, בבקשה אל תשתמשו בחלונות אלומיניום. אני יודעת שזה מה שזה נפוץ בארץ, אבל אנחנו תמיד באיחור של איזה 10 שנים לפחות ממה שקורה בחו"ל. אתה צפויה לאיומים עכשיו, מכל מיני חברות. טוב, אז למה בעצם? כי אלומיניום הוא חומר שהבידוד שלו הוא נוראי. שימי לב, אם את נוגעת בחלון אלומיניום בחורף, הוא קפוא, לפעמים הוא אפילו רטוב. ובקיץ הוא רותח. אז זה אומר שמשם יש לך מעברים של חום וקור אדירים, אז כל החום, התנאים שאת מייצרת בתוך הבית מתבזבזים החוצה דרך הפרופיל הזה. אז מה כן? אז מה כן? אז יש פרופיל שהוא חומר פולימרי, PVC, שעכשיו מתחיל בארץ, זה ממש בהתחלה. PVC? PVC. PVC. כן, שהמחירים שלו הם זהים לאלה של אלומיניום, והוא בידודי לחלוטין. זה מה שמשתמשים עכשיו באירופה בתערוכות, את תראי רק את זה, לא רואים יותר את אלומיניום. אם רוצים להשקיע קצת יותר, אז... וכרגע, דדי, כן. איך זה נראה? זה נראה כמו הצבע שלו? כן. והוא גם בא בכל מיני צבעים כמו אלומיניום? הצבע הטבעי שלו הוא לבן, אבל אחר כך אפשר לצבע אותו בכל מיני... אפשר. כן, אפשר. אוקיי. אם אנחנו פוסלים את האופציה הזאת, כי אנחנו עוד בהתחלה ולא מוצאים את זה בארץ, אז אם רוצים להשקיע קצת יותר, אז יש חלונות מעולים, אבל הם יותר יקרים, שהם עשויים מאלומיניום משולב לעץ. אז יש לנו עץ בחלק הפנימי של הפרופיל, ואלומיניום אוקיי. בחוץ. והם, שני החלקים של הפרופיל לא באים במגע אחד עם השני, ולכן אין מעברים של חום בקור, ויש לנו בחוץ את העמידות של אלומיניום, ובפנים את היופי ואת החמימות של, של העץ. עכשיו אני רוצה לדבר על זיגוג. אז חובה לרכוש זכוכית בידודית כפולה. כי זה נותן לנו הגנה למעברים של חום וקור, ויחד עם זאת אני רוצה ככה לפתוח פרק קטן על סוג של זיגוק מצוין שנמצא עכשיו בשוק, קוראים לזה זכוכית low E, שזה בעצם low energy, וזה זכוכית שעוצרת את הקרינה המחממת של השמש. עכשיו, איפה כדאי לשים את הזכוכית הזאת? אז אני אומרת לכם, רק בחלונות מערביים, כי אלה החלונות שדרכה נכנסת הקרינה הכי מחממת. ומה שקורה, לרוב אני ראיתי את זה, כשנכנסים בחנויות של חלונות, מנסים למכור את זה, לפעמים אפילו מכוונות טובות, אבל חושבים שזכוכית לא היא זכוכית בידודית. לא. היא רק עוצרת לנו את הקרינה המחממת. אז לשים זכוכית שכזאת בחזית הצפונית, איפה שאין שמש, זה פשוט לזרוק את הכסף לפח, זה חבל. בחזית הדרומית גם, כי אנחנו אמרנו קודם, שבחזית הדרומית אנחנו כן רוצים להכניס את השמש החורפית שמחממת. ובקיץ יש לנו פחות בעיה, כי זה, החזית הדרומית היא לא הכי חמה. אז חבל. אז מה שממש חשוב, אם רוכשים את הזכוכית הזאת, רק לחלונות מערביים. אוקיי. שאלה האחרונה ממש ממש בקצרה. כן. נושא של צבעים. אוקיי. אז... הצבעים בחדרי ילדים הם מאוד מאוד... משהו שבמאות צבעים דווקא בחדרי ילדים. נכון. אז יש צבע שעדיף על צבע אחר? אז אני ממליצה על צבעים רגועים לקירות, כמו צבעי פסטל, תכלת בהיר. מה זה קשור? מה הקשר בין צבע... אני מבינה אסתטית, אני מבינה. כן. אבל מה זה קשור לקטע הירוק של העניין? זה פחות קשור לקטע הירוק. תשמעי, את הבנייה הירוקה משתלבת לכל הנושא של עיצוב והדריכלות, אז אי אפשר להפריד ולהגיד זה ירוק וזה לא. אז כשאני מתכננת, אני לוקחת בחשבון גם את הנושאים של העיצוב הכללי וגם את הערך מוסף של הבנייה הירוקה. אז זה מכלול. אבל יש בצבעים קטע של צבעים חמים, כן. צבעים קרים. יש לזה נכון. קשר? אז יש לזה קשר בנושא של נגיד אם יש לי חדר קצת חשוך, אז אוקיי. במקום להשתמש הרבה בחשמל, אני יכולה לצבוע את, את הקירות בצבע קצת יותר חם, כמו אוקיי. צהוב או כתום בעיר. שיעיר. אז, כן, בדיוק. זה נותן תחושה של יותר אור. זה כן. יש גם צבעים כמו שראינו בסרטון של דני על בסיס מים, שהם עם תו ירוק, אז הם בריאותיים יותר. אז במובן הזה כן, בהחלט. Mm-hmm.
יש שאלה שככה מחוללת בי מצד השיחה שלך, אני רואה שזה מאוד אוהבת את מה שאת עושה, מאוד ככה, מה את הכי אוהבת במקצוע שלך? טוב, הדבר שאני באמת מת עליו, שזה מגוון. זו הסיבה שגם החלטתי ללמוד אדריכלות. כשאת לומדת אדריכלות, את לומדת אומנות, תורת הבנייה, סרטוט, רישום, תכנון, פיזיקה, מיליון דברים. וכל הדברים האלה בסוף נכנסים ביחד לתוך הפרויקט. אז זה מה שכבר אהבתי מההתחלה. ובחיים כאילו שלנו, של העבודה היומיומית, מה שזה מרתק אותי, שזה נותן לי את ההזדמנות להתקרב לנושאים שונים כל הזמן. אני לא עובדת רק בתכנון של בתים. אני תכננתי גם יקב לפני שנה, אני עכשיו עובדת על תכנון של בית כנסת, וכל פעם זה נותן לי את האפשרות ללמוד דברים חדשים וליישם אותם, וכל פעם מה שאני לומדת, זה בסוף הולך לתת ערך מוסף גם לפרויקטים אחרים. אז ספרי לי על אחד, על פרויקט אחד ככה מרתק במיוחד. אוקיי, אז פרויקט שממש נהניתי בו, הוא הפרויקט של היקב. הוא יקב, הוא נמצא בכפר אוריה, הוא יקב מאוד מיוחד, כי עושים שם את היין בצורה ותיקה, שעשו אותו לפני 2000 שנה בגרוזיה. אז עושים חלק מהתהליך הייצור הוא בתוך כדי חרס. אז הייתי צריכה פשוט ללמוד גם את כל הנושא המרתק של הייצור היין בכלל, וגם על השיטה הזאת, ולתכנן חלל ולעמוד בתקציב, וחלל מיועד לייצור כזה יוצא מן הכלל, ובניין ירוק, כי המבנה הוא מבנה שיש לו הרבה ככה נקודות של בנייה ירוקה שתורמות לחיסכון האנרגטי, ויצא ממש, לא אני צריכה להגיד את זה, אבל יצא ממש מוצלח. הייתי בפתיחה חגיגית. אז רגע, אני אגיד את זה. אני אספר שראיתי סרטון שדבי הכינה על המבנה הזה, ואני מזמינה אתכם להיכנס לערוץ היוטיוב של דבי אליאסי שור. שור אליאסי, כן. ולראות את בדיוק איך יבדה על הפרויקט הזה וכמה שיצא באמת מוצלח ומעניין, וגם הבעלים של העסק מעידים על זה בעצמם. נכון. טוב, אם יזמינו אותי לפתיחה חגיגית. זה לא מצחיק, כי אני הרבה פעמים שומעת על הרבה מאוד, אצלנו, כשמאים גאים הרבה מאוד לקוחות עם אדריכלים, זה שיש לך יחס נפלא עם הבעלים, זה ממש מובן מאליו. לא עושים בנושאים כל כך רגישים וכל כך אינטנסיביים, הרבה פעמים זה נגמר לא יפה. הרבה פעמים יש לקחות. למזלי, עוד לא חוויתי את זה, אני מקווה שזה לא יקרה. אז זה לא סתם, זה לא סתם. זה מחמאה בשבילי. תודה. דבי, יש לך חלומות עדיין? וואלה, יש לי מלא. ספרי לי על חלום מעניין שלך שבמקצוע, לא במקצוע. אוקיי, אז אני אספר, אפשר שתיים? אוקיי, אז אני אספר לך קצרה ותחליטית. אוקיי, אז אני אספר לך על חלום שהתגשם ושלא האמנתי שזה יקרה. בזמנו, כשהייתי יפה וצעירה ועשיתי את הפרויקט גמר שלי, תכננתי יישוב ירוק בנגב, מאיטליה עשיתי את זה, וזה היה הכל בתיאוריה. ואני חלמתי שיום אחד אני אצליח לעלות ארצה ואולי לתכנן גם איזה משהו בדרום שישקף את מה שעשיתי בתיאוריה. ובאמת אני מתכננת עכשיו שני בתים במרחב עם, והבית הראשון הוא כבר בבנייה לקראת הסוף, וזה כמו לידה של תינוק, זה ממש חלום ככה שהתגשם. איזה יופי. שמעתי שבכפר סבא עושים עכשיו שכונה שלמה, שכונה שלמה שהיא ירוקה. כן, נכון. שמעת על זה? שמעתי על זה. זה נכון? זה באמת ירוק? נראה לי שכן, וגם העירייה של כפר סבא ממש הפכה להיות עירייה ירוקה. יש גם את רעננה, נסיונה, כן. ועוד חלום? עוד חלום גם קשור למקצוע, שבעצם אני אצליח להפיץ את הידע הזה של בנייה ירוקה לקהל הרחב, ושאנשים יבינו שבנייה ירוקה היא מתאימה לכל בניין, זה ערך מוסף, זה משהו שמתאים לכל אחד מאיתנו, בחיי היומיום שלנו, בהרגלים שלנו, בתכנונים, בשיפוצים, בבנייה חדשה. וזו הסיבה שאני גם עובדת עם הסרטונים הרבה, כי ככה אני יכולה להגיע להכי הרבה אנשים. אז מקווה שאני אצליח. תצליחי. אני אופטימית. תודה. אני תלוי בי. דבי, בוא נשמע שיר. הבאת לנו איזשהו שיר מעניין? בא לך לשמוע שיר? הבאתי איזשהו שיר שאני מקדישה אותו לילדים שלי. שנורא אוהבים גשם. גשם? שיר על גשם? שיר על גשם. אוקיי. מתאים לעונה ולילדים. אז בואו נשמע שיר על גשם שדבי הביאה לנו. הגענו לארץ הדמיון. מי אתן? מי אתן? אנחנו טיפות גשם. אנחנו עומדות לרדת לארץ. אמרו לנו שאצלכם
מחכים לגשם. שמענו שאצלכם הילדים מתפללים שנבוא כבר להשקות את הכנרת. כבר טיפה אחת יצא לדרך. יצא לדרך. לנהוג! גשם בוא כבר גשם, גשם בוא כבר גשם, נייבב את הכנרת לרקיע שמעל. אם תוסיף לזרוח שמש חמימה ונעימה, מי ישקה שדות, איך תרווה האדמה. אם ימשיכו לשייט בו עננים מוצא קלים, איך ימטירו השמיים, ירבו הנחלים. גשם בוא כבר גשם, גשם בוא כבר, בוא כבר גשם. מבקשים ילדה וילד בתפילה מעומק לב, מחכים לריח חורף, השלולית למטריות, לרוחות הולמות בעורף, למגע ופטריות. מבטיחים לחזוק במים, מתחייבים לקימוצים, מייצים בגשם בו כבר רחם על העצים. גשם בו כבר, בו כבר גשם, גשם בו כבר, בו כבר גשם. מתחנן עיקר בנגב לרקיע התחלחל שמעל. איזה שיר יפה. נכון, אה? ממש שיר חמוד עם ילדים, בכלל מתאים. כן, כן. ביקשנו מכם לשאול לנו כל מיני שאלות בעמוד הפייסבוק שלנו, בעמוד הפייסבוק של דני הנקר, ובאמת קיבלנו הרבה מאוד שאלות, וכל זה מרגש אותי מחדש לראות את, את מבול השאלות, אנחנו נורא נורא שמחים. אז דבי, אנחנו רואים לשאול לך כמה שאלות ששאלו הצופים שלנו, וכן, יופי. אז ככה, שאלה ראשונה של בתיה יחידי. לאחרונה התחילו בשכונה שלנו להפריד את הזבל בפחים שונים. פסולת אורגנית, נייר ופלסטיק. חילקו לנו פח ביתי, אבל הוא לא מתאים במידה שלו לארון המטבח שלנו. ולמעשה יש צורך בכמה פחים. אשמח לשמוע ממך פתרון יצירתי, ובנוסף מבקשת בתיה התייחסות ספציפית, איך, מה התשובה בחדר הילדים לנושא הזה של סוגי זבל כן, שונים? אוקיי. אז באתי, את באמת צודקת, כי זה קצת בעייתי שנתנו לך פח יותר גדול ממה שבאמת נכנס בתוך הארון. אז אני ראיתי שקיימים, וקניתי גם אותם, סקיות מבד, מעוצבים, נורא חמודים, מכל מיני צבעים שונים, שאפשר לתלות אותם. אז אני תליתי אותם במרפסת שירות של המטבח. נכון שהם קטנים וצריך לרוקן אותם כל הזמן, אבל בינתיים זה פתרון לדעתי מוצלח. אחר כך אני, בעקבות השאלה שלך, עשיתי קצת חיפוש, וראיתי שבחוץ לארץ, איפה שהנושא הזה של ההפרדה של הפסולת הוא כבר ותיק, יש ים של פחים מעוצבים ממש יפים, בכל מיני מידות וצבעים, ואני בטוחה שזה יגיע. אני ממש בטוחה. אנחנו צריכים פשוט לראות את ההתחלה, אנחנו ממש בחיתולים. וצריכים עוד להתבשל, וזה כבר מאוד חשוב שהנושא הזה נכנס. נכון. אז קצת טיפה סבלנות, ובהקשר לחדרי ילדים, אני ראיתי עיצוב מדהים של פח, שאם את שמה את הנייר במקום הנכון, הוא מוציא לך סוכריה. די, אז, זה כן. כן. אז אפילו בלי להגיע לזה, אבל אולי אפשר דווקא ליזם פעילות עם הילדים, ולעצב איזה ארגז, ולעשות את זה ביחד, וכך להעלות גם את המודעות שלהם, וללמד אותם לזרוק את הניירות של הציורים שהם רוצים לזרוק רק במקום אחד. וזה כבר הופך לפעילות משפחתית, ולמעלה את המודעות של כולם. אז אני חושבת שאפשר לקחת את זה למקומות יצירתיים. אחלה של רעיון, אני מקווה בתיה שקיבלת תשובה.
ובכל מקרה בתיה ושאר הצופים שלנו, זה שבכלל בכונה שלך, א', החליטו שולחים על ירוק, ב', שהביאו פחים, נכון. באמת, כאילו זה ממש מובן מאליו. נכון, נכון. כל הכבוד. שאלה נוספת, שאני רוצה לשאול אותך, דבי, שאלה אותנו טלי. טלי מבקשת ממך, אם יש לך איזשהו פתרון יצירתי, בנושא של איך להגביר תאורה בבית ללא שימוש בחשמל. אוקיי. אז אני נותן לך טל לפתרון, אני לא יודעת באיזה סוג של בית את גרה. אם את גרה בבית חד-קומתי או דו-קומתי, אבל בית פרטי רק שלך, אז קיים מוצר שקוראים לו סולטיוב, והוא באמת, הוא מין שרבול שבחלק הפנימי שלו הוא מצופה מחומרים שמשקפים את האור, ויש לו למעלה כיפה, את הכיפה הזאת שמים בגג בחוץ, ואת השרבול הזה יכול להוביל את האור מהגג עד לתוך החדר הכי חשוך בתוך הבית. רגע, זה בדרך החלון עושים את זה? לא, עושים את זה בדרך הגג. צריך איש מקצוע שידע לעשות את זה נכון, לפתוח פתח, כמו בערובה. בדיוק, ולבדוק שהאיתום יעשוי כדין והכל, אבל זה פתרון שיכול להוביל פשוט את האור של השמש, ולהביא אותו דרך השרבול הזה, הצינור הזה, בתוך חדר חשוך בתוך הבית. ומה קורה בגשם? לא, הוא עטוב לגמרי. הוא עטוב לגמרי. הוא כיפה כזאת מחומר, אני לא יודעת בדיוק אם זה מזכוכית או איזה חומר אחר, אבל הוא עטוב, הוא סגור. אם לא, אז לשחק עם הצבעים. אז אם יש חדר שהוא חשוך במיוחד, אז תצבעי אותו בגוונים של צהוב בהיר או כתום בהיר, זה פשוט ייתן תחושה של הרבה יותר אור. וזה בלי שימוש של חשמל לגמרי. אוקיי. יש לך פתרונות, מה זה יצירתיים? עשית לי מהבית, כל הכבוד. נכון. חבל על הזמן. ידע טובה. לגמרי. שאלה נוספת של זוהר. זוהר שפירה. זוהר שפירה מבקשת טיפים איך ניתן לשדרג בדירה שכורה חדר ילדים, בדירה שכורה שהיא לא רוצה להשקיע בה, ששם חדר ילדים שלה פונה לצד מערב. ובמיוחד אני מבקשת התייחסות לחלון, ככה שהחדר יהיה יותר באמת ירוק. כן, אז דיברנו הרבה על חדרים מערביים, אז אני מניחה שהיא לא רוצה להחליף חלון, כי זה לא הבית שלה. אז אני ממליצה לפחות שהיא תשקיע בצילון חיצוני, או במה? במה? צילון חיצוני. צילון? מה זה צילון? זה כמו סריס, אבל עשוי מחומר יותר מפלסטיק או מחומר פולימרי, שאת יכולה להוריד אותו, הוא עושה פשוט צל. אוקיי. אפשר להרכיב אותו מחוץ לחלון. אוקיי. או צוחח או מרכיזה, שהוא בעצם הוא וילון קבוע בצורה כזאת עגולה, שיוצר את הקרינה שבא ממול של השמש, זאת הקרינה שמחממת את החדר בקיץ. בנוסף, אם אין מעברר תקרה להוסיף, כמו שאמרנו קודם, ולצבוע את הקירות בצבעים בהירים וקרים, כמו סגול בהיר, תכלת, אם להוריד את כל התקומים, את כתומים, את כל האדומים, את כל הצבעים האלה שמחממים. אוקיי. שאלה נוספת של ויויאנה לוי. ויויאנה לוי, תודה על השאלה, ויויאנה. האם בנייה ירוקה מיועדת רק לבתי קרקע? או שניתן להיעזר בבנייה ירוקה גם לדירה בתוך בניין. אוקיי, אני מתה על השאלה הזאת, כי זו שאלה מאוד מפוצה, אז טוב להבהיר את זה. אז בנייה ירוקה היא מתאימה לכל חלל שרוצים לתכנן. אז אם אנחנו מתכננים בית חדש שיש לנו מגרש ריק, אז אנחנו נגיע לתוצאות הכי טובות, כי אנחנו נוכל למקם אותו נכון, לתכנן את הפתחים, את הצללות בצורה הכי טובה. אבל אפשר לתכנן בצורה כזאת גם בניין רב קומות. אפשר לקחת דירה ולשפץ אותה בתוך בניין על פי עקרונות הבנייה הירוקה, ראינו את זה, אם אנחנו פועלים על הצללה, על חומרים, על צבעים, אפשר לתכנן כל חלל, דברנו על יקב שתכננתי, עכשיו אני עובדת גם על בית כנסת, אז כל בניין על פני אדמה אפשר לתכנן אותו על פי עקרונות הבנייה הירוקה. הרבה מכם שאלתם שאלות שקשורות בכלל איך לעצב חדר ילדים, איך מתחילים לעצב חדר ילדים, וחשוב גם לדבי וגם לי להגיד לכם שזו שאלה שנורא קשה לענות עליה ושנשאלנו אותה יותר מפעם אחת, כי צריך פה נתונים. נכון, צריך לראות תוכנית ומידות. צריך תוכנית, צריך מידות, צריך לראות איפה המיקום של החלון, איפה המיקום של הכניסה לבית. קשה לי לענות על שאלה איפה לשים שתי מיטות, כשזה בצורה באופן תיאורטי,
בלי שיש לי את התוכנית של הבית. למרות שאני ראיתי בתצוגה שלכם פתרונות מדהימים על חיסכון במקום. נכון. אז נכון. אם השאלה היא איך לחסוך במקום, יש פתרונות, אבל יש כל מיני פתרונות. נכון, צריך להתאים את הפתרון הנכון למקרה הספציפי. בדיוק. למשל, יש מיטות ששמים אותן ברייש, בצורה כזאת. יש מיטות שהולכות ברייש בצורה כזאת. יש מיטות שהולכות ממש אחת מעל השנייה, שאני פחות אוהבת. גם אני פחות אוהבת אותם. כך שיש כל מיני פתרונות וכל מיני חדרים, תלוי במידות, תלוי ב... אבל, אנחנו החלטנו, לאור הריבוי בשאלות שראינו, להזמין את דבי לתצוגה שלנו. נכון. סליחה. ובשישי לשני, יום שני, מהבוקר עד שעות הצהריים. המוקדמות. תספיק להוציא את הילדים מהגן. נכון. דבי תתארח באולם התצוגה שלנו, בהוד השרון. ואתם יכולים ואתם מוזמנים לקבוע עם דבי פגישות אישיות, עם תוכניות, ודבי תשמח לשבת אחד על אחד ולתת המלצות תכלס לכל אחד מכם. מה שכן, זה יעשה בתיאום מראש, זה חשוב לתאם את זה, אני מיד אתן לכם מספר טלפון שבו אפשר לתאם את השיחות האלה. אם לא הספקתם לרשום, אפשר להיכנס לדף פייסבוק שלנו, לדף הפייסבוק של דניה נקר, ושם לשאול אותנו, לפנות אלינו, ואנחנו כמובן גם שם נפרסם את מספר הטלפון של דבי, אם תרצו להתקשר ולקבוע את המועד שלכם. מספר הטלפון של דבי לתאום פגישה בנושא בנייה ירוקה, בתצוגה של דניה נקר, רחוב המסגר 5 בהוד השרון, הוא 052-645-2002. ואני חוזרת, 052-645-2002. כל מי מכם ששאל אותנו שאלות בדף הפייסבוק יקבל תשובות, כולם, כולל אלה שענינו, כולל אלה שלא ענינו. בתוכנית הבאה שלנו, בשבוע הבא, הולכת לנו תוכנית ממש מיוחדת במינה, הולכת לארח כאן את רות טרגנו. רות היא מאמנת למאמנים ולמטפלים. יחד עם רות אנחנו נבנה לוח חזון, לוח חזון שמיועד גם לכם ההורים, אבל בעיקר לילדים, לוח שאפשר לעשות אותו ביחד עם הילדים, פעילות מרתקת, מדליקה, שיש מאחורי החזון. אנחנו נעשה את זה כאן משידור ישיר, ואתם מוזמנים להצטרף לנו בשבוע הבא. ולמהלך השבוע הקרוב, אם אתם רוצים לשאול את רות עוד שאלות ספציפיות, אתם גם מוזמנים לדף של דניה נקר בפייסבוק. אז תודה לדבי. תודה לך על ההזמנה. מאוד מאוד נהניתי, גם מאוד אני. מאוד למדתי, מאוד מאוד באמת מקצועית ו... תודה. באמת למדתי המון ממך, אני מקווה שגם אתם. אז תודה, ולהתראות בשבוע הבא. ביי. לא התנשקנו.